שלום חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון שלי. היום אנחנו הולכים לשחק עם אמילי ושנון לראשונה לבד מחוץ לבית. התוכנית היא כזאת: אמילי הולכת לחקור את תעלומת סטרנג'וויל וטפו טפו טפו להציל אותה, ושנון הולך להמשיך להתנהג כמו הילד שהוא. חשוב לי רק להגיד לכם שאומנם יש לי את סטרנג'וויל בסימס כבר די הרבה מאוד זמן, אבל עדיין לא חקרתי בעצמי את התעלומה, אז בואו נעשה את זה ביחד. וגם זו הולכת להיות סדרה קצת יותר ארוכה מהסדרה שעשיתי לטופז, פשוט כי מדובר באמת בשתי דמויות ושני קווי עלילה שאני מאוד מתרגשת לחקור. אני מקווה שהכנתם את צריכים משהו לנשנש או משהו חם לשתות, בואו נתחיל. סליחה, מה? מה אמרתם? מה זה? מה זה הדבר הזה שיש לי פה? מה זה הספל? סליחה ששאלתם. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל בסרטון האחרון אני סיפרתי לכם ששלחתי משהו לעיצוב ואני מחכה שהוא יגיע, אז זה מה שהצבתי. הצבתי כמובן בעזרת אלעד, כפרה עליו. זה ספל שמבוסס כמובן על הפח המהמם שלנו, ואתם לא מוכנים לזה, יש גם צד שני. תראו מה כתוב. אנחנו לא שוטפים כלים בבית הזה, אנחנו זורקים אותם לפח. אוי, יס. אתם בטח מצפים לשמוע שהוא למכירה, אבל את האמת שכרגע יש רק 4 כאלה בעולם שלנו. אם אתם מעוניינים בדבר כזה, תכתבו לי בתגובות. עוד לא הוצאתי את זה לתפוצה, אני לא רוטשילד. וזה לא הדבר היחיד שאני עושה לכבוד חגיגת האלף סאבים שלנו. אני גם, בעזרת צוות מוכשר מאוד של צופים, פתחנו שרת דיסקורד לערוץ. אז אם אתם הייתם מאלה שמעוניינים בשרת וביקשו ממני, אתם ממש מוזמנים להצטרף אליו, הקישור יהיה בתיבת התיאור למטה. אני מחכה לשמוע מכם. אם אתם נהנים, אני מזמינה אתכם ללחוץ על כפתור הלייק כדי שאני אדע. תלחצו על כפתור הסאבסקרייב ועל כפתור הפעמון כדי להירשם לערוץ ולקבל התראות כשעולה סרטון או עולה לייב. והלייבים מתקיימים כל יום שני בשעה 6. כיף כיופק. עכשיו באמת בואו נתחיל. נמאסתי לחפור. אולי כדי שנעצב את אמילי, אני ממש לא אוהבת את איך שהיא נראית. וגם לא עשיתי להם בית. וואו, what is this? את האמת? לוקיישן? טיל. לא הבנתי איך אצלם כזה ירוק, אבל כל שאר אדום. למי שילמת? גלירי. אני רוצה איזה משהו בקטנה חמוד שמתאים. מה זה? יאו, יפה. וואלה, יש לו סטייל. וואו, הוא המופס. אני אוהבת או לא אוהבת את זה? אני אגלה אחר כך. צריך כזה, אבל שיש פה רק חדר אחד כאילו להורים, וחדר אחד לנוער, אבל יש לי פה שני אחים. אז מה עושים? אולי אני אפוך את זה למין חדר עבודה. אני די אוהבת את הזולה הזאת, אחי, אני לא רוצה להרוס אותה. אבל אין לי בעיה לתקוע פה מיטה. יש לי בעיה, זה לא יפה. ניסיתי את זה מניש. למה יש לי פה ספרים באוויר? מה? רדו לפה, תודה. יאללה, בסדר, אז שהוא ישן לכיוון החלון. תגידי שזה לא של שטן! רק לשון יהיה בחדר קצת שברים, אבל לא אכפת. הוא אוהב את זה. טוב, כרגע זה כל מה שעולה לי לראש מבחינת מה שהוא צריך בחדר. זה החדר של שון, זה יהיה החדר של אמילי. הסלון שלהם משגע, מטבח מדהים. אומייגאד, יש פה... זה החדר כניסה כאילו? לא, סתם חדר כאילו ארונות. מהמם, אהבתי את הדיטייל. אחלה בית, הוא גם יפה מבחוץ. ממש יפה מבחוץ. שנתחיל, ובואו נעצב את אמילי בקטנוש. אני לא יכולה לראות אותה ככה יותר. אתה בינתיים תפסיק לעבוד בעבודה שאתה עובד בה כרגע. פשוט לא להכל. לכל הבגדים שלה, לא. אוקיי, אז חסכתי מכם את כל העיצוב עצמו, ואתם תראו את התוצאה. אז זה ה-everyday שלה, אני חושבת שהיא נראית אימאלה ואבאלה. זה הפורמל, גם כן, אימאלה ואבאלה. זה כשהיא עושה ספורט, אני יודעת. זה כשהיא הולכת לישון, אמרתי אני אשאיר קצת מהמקור את מה שהיא בחרה לעצמה. לא יודעת אם שמתם לב, אבל יש פה איזשהו קו של סגול, פשוט הפכתי את השמלה הירוקה לסגולה. זה מה שהיא לובשת למסיבות. שימו לב לנאסה, כי הגברת שלנו אוהבת חלל. מדענית, לא? בגד ים, מאוד פשוט, מאוד זה, אבל שימו לב לשיער, זה נראה כאילו יצא מהבריכה. זה טאץ' של אחותי. את זה היא לובשת כשחם בחוץ. אני יודעת, היא הורסת. אני לא... וככה היא נראית כשקר. למה אני לא היא? שאלה טובה. אני אמרתי לך להתפטר מהעבודה, join a career, אני רוצה שתהיה נבל. קרימינל, הוא פושע. אוי. אני מניחה שזו התעלומה של סטרנג'וויל שאני צריכה לחקור. נייס, לא מטריד. אמילי, בואי, אני רוצה לעשות עלייך טריקים. מסכנה שהיא נדפקה איתו. פיק פוקט, לא, יזן. סקר, רק תבהיל אותה קצת. איך היא כזה? מה אתה רוצה, יזן? תתנצל בפניה, זאת אחותך. טוב, אנחנו נציק לאנשים אחרים, זה לא יפה. הגיע הזמן להתחיל לחקור. אני מניחה שהדבר המוזר הזה, view bizarre plant, כן. Take picture, okay. This bizarre plant has an odd glow about it, Kenna. As if it is being controlled by some other entity. It looks as though there is something growing inside of it. מה גדל בפנים? אני מתרגשת. וואי, יש פה ממש הרבה כאלה. אוי אוי, מה זה? פה חדירה לא רצויה. That's what she said. אולי, לא יודעת, שתטייל, שתלך לאיזה בר או משהו. אולי ששון יבוא איתה. או שהוא עסוק מדי עם הטרולים. לא, שיבוא איתה לבר, שיעבוד על אנשים. זה בר. אוקיי.
צ'יטס. אה רגע, טסטינג צ'יטס. אני לא מטפלת בצרכים שלכם, תשכחו מזה. שון, קוף, ליטרלי, פרנדלי אינטרדקשן, ואז תהיה כזה. אמא שלך למה? תדברי עם הבחור הזה, תגידי לו שלום שלום, ואז תדברו על סטרנג'וויל. תהיה כזה, מה הלוז עם העירה הזאת, אחי? תפגע בה! People shouldn't worry about the secret lab in the crater. We have top people working on it right now. Top people. אוקיי, אז יש לנו מעבדה מסתורית, אני אוהבת. צהה, צפרו לי עוד מידע. כן, את, אישה קרחת, צפרי לי. יש פה אנשי צבא. האם אנחנו סומכים על אנשי צבא? ממשיך להכאיב לאישה המסכנה הזאת. אני מצטערת שהוא נפל עלייך, אבל כאילו מישהו צריך לסבול מזה. Give fake bad news, ואז פיק פוקט, כן, אנחנו על זה? לא יודעת כמה הוא יהיה טוב בזה. אוקיי, מה עוד אמרו לה? This has always been a military town, שמתי לב, but it sure seems like there's a lot more of them around lately. אוקיי, יש פה איזשהו מבצע צבאי. או משהו סודי צבאי. שיניתי לאמילי את הלייפטיים וויש שזה יהיה סטרנג'וויל מיסטרי, כי מסתבר שזה עוזר לפתור את האלומה. אבל אחר כך נחזיר לה את זה לטופ קלאס סיינטיסט, כי זה מה שהיא באמת רוצה. You may have heard rumors about an explosion at the secret lab in the crater. Totally false. There's nothing interesting going on there at all. Move along. אוקיי, אני הולכת למעבדה הזאת, אבל בסדר. היי, יש פה חייזר? הלו. אוקיי, level up in mischief, שזה טוב. סיימנו איתך, ביי. עכשיו הוא ידבר עם החייזר, כי החייזר... מה, יש פה עוד חייזר? הם מעניינים אותי. שלום. רק איתם תהיה נחמד בבקשה כי הם חייזרים. אוקיי, אמילי. כן, מה עוד את ממשיכה לגלות? Have you been noticing those bizarre plants popping up around town? כן! כן, אני הבחנתי בהם. You best keep your distance from them. The local scientists have been running tests on them. אוקיי. והאישה הזאת ששון רב איתה גם כן רעה. יש פה חייזרים, מעניין. The local library is known to have scientists researching the Strangeville archives. I wonder what they are looking for. גם אני תוהה לעצמי מה הם מחפשים. אוקיי, אז יש לנו כרגע את העניין של המעבדה וספרייה והצמחים המוזרים. אוי אוי, זה יהיה מעניין. Those crackpot conspiracy theorists think there's a cover-up at the secret lab in the crater, but they haven't got a clue. טוב, כל מי שהוא צבא, אני לא מאמינה לו. היי חייזרית, את יודעת על סטרנג'וויל משהו? The local bar is known to have military personnel winding down after a long day on the base. תודה לך, קפטן אובייס. הגברת ששון רב איתה עכשיו שעתיים. את יודעת משהו על סטרנג'וויל? The local bar is known... נו, גם את? מה, את חייזרית במסווה? טוב, בסדר, יש לי מספיק מידע. By Curia from the Curia shop, איפה זה? The Curia shop can be found near the trailer park. אז זה. שלום. הנה! היי! מה אני צריכה לקנות? Buy curio items. כן. אני צריכה לקנות סתם משהו? This spy bug can be planted on other sims. אוקיי, אני רוצה. בוא נקנה איזה 5 כאלה. מה? למה יש פה פוסטר שקוראים לו אמילי? רור. איך אתם יודעים שקוראים לי אמילי? מה? נראה לי מספיק הבאג שקניתי. Examine sealed door at secret lab. אני מניחה שזה השלב הבא, ואני רוצה לתת לאמילי ושון שנייה ללכת הביתה לישון. אני אוהבת את זה שהסימפסונס ממש בנו סיפור. האם אבל כל הרעיון של סטרנג'וויל נגמר בסיפור? זה כל מה שההרחבה נתנה לי? גם נחמד. אני אגיד את האמת, זה גם סבבה. זה ממש מנורת לילה. כל עוד לא באים עליי הזומבים המוזרים האלה שהלכו פה מקודם. מעניין אם זה איזה מחלה או משהו שאני יכולה לדבק בה. אני ערב. דיסקו נאפ. מה זה אמור להביע? תנומת הדיסקו. פרקטיס דנסינג. זה מה זה לא רלוונטי עכשיו כפרה עלייך. תקף אותי חרק. לא, שוני השמן. חכה, מכינה אוכל. וואי, לפחות פה אבל הם באמת יושבים סביב השולחן. מה, איך הצלחתם לריב? הוא כל כך עצבן אותה שהיא פשוט החליטה שהיא יוצאת החוצה. אה, מגד, הוודו. אנחנו נפעיל אותך. פיין טו. לא, רק לאמילי? אני לא רוצה שהוא ירה לאמילי. לא, מה? אני יכולה רק לאנשים שגרים איתי? הלאב. אוקיי, אני מניחה שזה זה. כן, the lab. לא מפחיד בכלל. רק שלא תמות לי, אלוהים ישמור. אוקיי. בוא נעריך את העיצוב של הסימפס. כל הכבוד. אהבתי את המסביב. בפנים נראה ממש מבאס, האמת. אקזמן. ניגש ישר לתוך זה? תוך המוות האפשרי? This door is locked. Looks like it requires a key card. Okay. Someone around town might know how to get one. Before leaving, poke around the secret lab to gather more information. New notebook entry added. יש לי מחברת? מה? Strangeville investigation, gardening ו-fishing. זה הנוטבוק? Search for evidence. רק מקום... כבר לא בטיפול, שלא פתאום יבוא עליי איזה מישהו. אף אחד לא עובד פה. Emily found Strangeville evidence, strange blueprint. אהבתי את התמונה שלה, focused. Packet of mysterious seeds. אוי לא, זה בטח הדבר הזה. הסגולים. היי, למה חלק ממש גדולים וחלק קטנים? אוקיי, מלחיץ. היי, גם להם יש את הפח! לא, לא ככה מתכופפים. רוצה את משהו? USB device! A skilled programmer!
טוב, אז אולי שתלמד להיות פרוגרמר לשם שינוי. עוד USB device, נו מה נשמע? אז אני משהו עם המחשב, אני צריכה לחזור בית ולעבוד על הפרוגרמינג. טוב, בסדר. תראו איך היא בטוחה בעצמה. כן, תמשיכי להתכופף ככה. אחר כך אל תתלונני על כאבי גב, את לא תלכי לספה. Packet of Mysterious Seeds, לא, אתם חיים בסרט אם אתם חושבים שאני אשתול אותם. Clandestine Dongle? מה זה המילים האלה? רומאו, הורומאו. אז אני צריכה לעבוד על הפרוגרמינג שלי עכשיו. A photo of sealed door has been added to your Sims inventory. אם יש משהו שהעידן הזה לימד אותי זה לצלם הכל. בוא נראה רק מה אני צריכה. Gather 15 pieces of evidence, אני עכשיו ב-10 מתוך 15. Compile a Strangeville secret dossier. Open the sealed door in the sea... אוקיי, אני על זה. אם יש מקום לחטוף בו קרינה, זה המעבדה הזאת. איפה המחשב? שון בדוק עליו. לך ל... אתה יודע מה? אתה רוצה ללכת לג'ים. אין בעיה, נלך איתך לג'ים. עד בינתיים תעבדי על פרוגרם. Requestion keycard. אני צריכה להיות מיליטרי קרייר כי אתם חיים בסרט. אומייגאד, זה התינוק שכאילו עוד לא נולד? מה שקורה פה עכשיו? כי אני לא רוצה שהיא תלד אצלי. או שזה אלעד עדיין בבטן שלה. אני לא יודעת, זה מתסבך אותי. נראה לי זה אלעד. הם עזבו לפני שהוא נולד, כן. טוב, שומעת? אמא, אני אוהב אותך ואני הולכת להתאמן. את תמשיכי לעבוד על הפרוגרם. שלא תפריע לך, הענבל הזאת. וי סנטה כמובן. איך יכול להיות אחרת? היה כתוב Evil Workout. Acquire the programming skill. כל הכבוד. הנה ליאור. לא, אל תהיה רע לליאור. זה נחמד שזה... פאקה. תשקר לה לגבי הקריירה שלך. יש! לבל 3 of mischief! יופי, עכשיו צ'יט ניד. אתה תלך לעבודה את מוצות, בבקשה. שון, יום יבוא ולא יהיה לך קרס. אנחנו נעבוד על זה. מה זה הרעש הזה? וואי, אני לא אוהבת את הרעשים פה. למה כשאני עושה פרקטיס פרוגרמינג זה לא עולה? מייק פלאגין. אוקיי. היא קיבלה כסף, והיא לא עלתה בסקיל! מה? אבל הגיע כבר ללבל 2, שהייתי מחוץ לבית. איזה וורקאוט. כן, אני רוצה לראות אותך בבגדים היפים שלך. איזה שווי. אין פה מספיק מקום? לג'יט. טוב, אז צי לריצה. לא שהייתי עושה את זה במקום המחיץ הזה ב-12:30 בלילה. אבל צי לריצה. בוא נשמור עלייך, אל תדאגי. מה זה הרעש הזה? אבל אחלה עיצוב של עיר. טוב, כל עוד... שום זומבי... אמא! דיברתי מהר מדי. הוא גם בא אליי הביתה. לנסות? Try to talk to Ted. יולו. אוקיי, הייתה צריכה להחליף בגדים בשביל זה. או ש... רפל. אתה רוצה הביתה? אהה! Join us, consume the fruit of the mother and no peace. מה אחי? לא, לא תודה לך. שיהיה לך יום טוב, ביי. Consume the fruit, יעני זה? איזה מלחיצים הם. שון לא סיים את הטיפס וסלסה הזה, אה? טוב, לפחות אוכל יש להם בבית. שון חזר. מה נשמע? טוב, אז היא הולכת לבר, אתה רוצה לבוא? אה רגע, היה גם משהו עם הספרייה. בוא נלך לספרייה. זה מרגש אותי. מה הוא אמר על הספרייה? אני כבר לא זוכר. ושון ימשיך עם הטרולים שלו. אוקיי. Unsolved Mysteries of Strangeville. A local resident claims that after he found his lost cat outside the crater, it became unreasonably afraid of his houseplants and wouldn't stop hissing until they were all removed from the property. יש פה קטע מסריח עם צמחים. עוד משהו? היי ג'ס, את בסדר? Our mother dressed in red, she is beauty. אוקיי, אמא שלהם לבושה באדום? תראו אותה. ננת מהחיים. Conspiracy theorist! אז מגניב, שלום, מה שלומך? Request keycard. בוא נהיה חברים שלה. I heard someone has been poking around the secret lab. מעניין מי זה. As long as they don't get a keycard to the lower floors, things won't get out of hand. אתה חושב שאני לא אשיג? קלנט בג. יש! דמיין אולדריך didn't notice the bug being planted. כן, לא היה לך מוזר שאישה זרה לגמרי מחבקת אותך? אוקיי. Okay. Use the listening device to see if דמיין אולדריך spills any important information. אולדריך. הוא גרמני גם על הדרך. בואנה, הזאתי מאחורה. מה נשמע? I have a few theories about what is going on in that lab. But I'm not going to share that with just anyone. I bet if you get enough evidence of the weird stuff happening, you could convince a scientist or military officer to give you a keycard to the lab. אז למה זה נתן לי את האופציה לבקש ממנה? אהבתי את זה, פשוט השארתי את שון בספרייה. תראה איך היא נראית, איך אתה לא ישר רוצה להביא לה את הכרטיס. גם עליו יש באג. I was told to be on the lookout for someone asking for evidence from the local scientists and military. Do you know anything about that? לא, שם הלך לישון. צריך משהו לעבודה חיים שלי? לא, הוא מושלם. מה את פותרת שם? אל תסתבכו עם אמילי ההאקרית השווה. אמילי האקט בלה בלה. אבל האם היא השתפרה בזה? נראה לי שתחזור הביתה, אני אשאר עם שון. בוא נעשה את זה. אולי יכולה להיות טובה בפרוגרמינג ולהשתפר רק כשהיא נמצאת בבית ואני אומרת לה תעבדי על זה. build skill, פרוגרמינג, יש. גיליתי איך אני יכולה לעבוד על אמילי. לך לחדר כושר, כי זה מה שאתה עושה עכשיו. אולי עם הג'וקר? בוא נלך עם הג'וקר. בוא נפתח את המערכת היחסים הזאת. קלטי את הג'וקר.
מה נשמע? כן. היי, טריינר. וככה את נראית. מה? גם היא איבל? למה כולם איבל ומין? I love it. Buddies. או, זו זאת שאנחנו כבר בריב איתה. הוא מנסה עכשיו לקייס אותה. הצלחנו. Evil heavy lifting. כן, אם אתה כבר מרים משקולות, אז רק בצורה רעה. רשע. או, כן. בצורה רשאית. עזבו, אני כל כך מסתבך בעברית, זה קורה לי כל פרק. Level 3! סוף סוף אמילי! ידעתי שאני חייבת לעזוב את הבית. Good reputation, אוי לא. אני צריך ללכת מכות עם מישהו. Oh my god, אתה מאחר לפאקינג עבודה? אוי שון, נו באמת. למה קשה לאכול תוך כדי? אוכלי את זה, אז אל תראי טלוויזיה. זה לא טעים כאילו? מה נדפק בך? הייתי הולכת עכשיו למעבדה, אבל חשוך מדי, ואני גם ככה בלחץ מהסיפור הזה. אני פחדנית, היי שלום, אם לא הכרתם. היא גה פרמוטד. מי קיבל קידום? מי ראש היפה שלי? אוקיי, עכשיו אנחנו נקנה לאמילי את הליסנינג דווייס הזה. כאן זה פה כרגע, כי זה מה יש. אוקיי, אז כך יכולה לצוטט לאנשים, שווה. למה זה עצור? אפל הולידי, ממש לא אכפת לי. אני אגיד לכם, אנחנו נעשה לו מייק אובר גם, אבל כשהוא יהיה ברמה גבוהה יותר בנבלות שלו, ואז אנחנו נלביש אותו כמו נבל אמיתי. Listen in on. בוא נראה מה לאיש הצבא יש להגיד עכשיו בשעה 8:30 בבוקר. מקווה שזה לא משהו לאשתו. אוו, זה מגניב. I know what the colonel said, but come on, the people have to know what's going on in the crater. שווה! והוא, מה יש למדען להגיד? Science can't explain what we found down there. It's otherworldly. חייזרים! אמרתי שיש פה. Hack for evidence. יאללה, הקרית קטנה שלי. גילית משהו או לא, יבצע. נו. Oh no, suspiciously blurry photo. לא אכפת לי שקלקלת את זה שלי בעניין. אולי זה נועד להשמיד את עצמו גם. Who knows? אוקיי, כרגע יש לנו מספיק. Compile secret dossier. The dossier can be used to request a key card. I bet scientists, military personnel, or that curious shop owner would be very interested in seeing this. למי לגשת? בוא נלך לבר שוב. בוא ננסה להיות חברים שלו. Oh wow, hi. עדיין אף אחד לא עזר לך? איך אפשר לעזור לה? Snap out of it. לא, Glint bug. אולי תקשר אותי לאימא. האדומה משהו. לא תרוג אותי? שלא תרוג אותי? היי. נייס. בוא נחזור אליך. בוא נהיה חברים שלו באמת, ואז אני יכולה לבקש קיקארד. או, יש לנו פה מישהו במעמד גבוה יותר. כאילו אם אתם מנסים להביס את הנאצים, איך תגיעו אליהם? מי למה? לא, לא, אל תלך. אין מה לך. איפה הנאצי? אוף. לפחות הוא נראה בדרגה יותר גבוהה ממנו. הוא נראה כאילו טוראי. מה, אני יכולה בבקשה כרטיס? Look, I really should not be doing this, but you seem like you can help with this terrible situation. כן, מה בי נראה כאילו אני יכולה לעזור לסיטואציה? כל אנשי הצבא וכל המדענים לא מצליחים להתמודד עם הסיטואציה, אבל אישה זרה שלבושה בסגול, היא תציל את המצב. Take this key card. Yes, הוא מביא לי. This will give you access to all the doors in the secret lab. Just be careful, no one has been down there since we sealed the doors. מה מחכה שם למטה? תודה גבר, אין עליך. בואו נקשיב למוזרה. כן, זאתי שנראית כאילו היא אחול, מה אומרים? אחוזת דיבוק. כן, זה המילה. The order came from the very top. No one is allowed back in the lab. אה, כן! חגי, תראי, אני עוד שנייה נכנסת כאפרה. ויהיה, שון, לך תהיה רשע. הוא חשב על צ'קלקה של משטרה? זה מה שהיה עכשיו? מה, שון, אתה מסתבך עם השוטרים כבר? טוב, בואו נלך למעבדה. בואו נפתח את הדלת. אז מה אם חושב 7:30 בלילה? אני מפחדת? מה פתאום? אני? אימא לה! לחצתי. עכשיו או לעולם לא, חבר'ה. מה יקרה? או, מה זה? המוזיקה המלחיצה! או לא! אני מפחדת, מה זה הכימיקלים? מה זה הקורונה הזאת באוויר? מה קורה פה? מה זה? או מיי גאד. או מיי גאד. ואת זה אנחנו נחקור בפרק הבא. איזה בת ז**ה אני? תודה רבה שהצטרפתם אליי, זהו להיום. אני סופר מסוקרנת. מה עומד להיות שם למטה? יש לי תחושה שזה קשור לצמחים. אל תדאגו לגבי שון, אל תבואו אליי בתגובות שנאה שלא נתתי לו מספיק תשומת לב. הוא יקבל את כל תשומת לב, אני אמרתי לכם, זאת תהיה סדרה לא קצרה. אל תשכחו ללחוץ הכפתור הלייק, להירשם לערוץ וללחוץ הכפתור הפעמון כדי לדעת מתי עולה סרטון חדש ומתי אני עולה ללייב. אגב, לייבים עולים כל יום שני בשעה 6, אז אתם מוזמנים להצטרף אליי אם עדיין לא הצטרפתם, אנחנו עושים מה שבא לנו שם. ואל תשכחו להצטרף לשערה דיסקורד, אם יש לכם דיסקורד, אני אשמח לראות אתכם ולהגיד לכם שלום. אני מתלבטת אם לעשות את הביי הזה עוד פעם, כי זה אלים. נשאר לי ממש קצת קפה, אז אני עושה צ'אג לסיום. ביי!